ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן כבוד הנשיא שמעון פרס שמי הרב מאוריסיו ולטר ואני גאה לכהן כרב הקהילה המסורתית אשל אברהם בבאר שבע והנני עומד לפניך היום כיושב הראש המשותף של ועידת כנסת הרבנים העולמית המתכנסת בירושלים לכבודה של תורה ולכבודה של מדינת ישראל. בין הברכות בהן אנו מצווים ישנה קבוצה של ברכות אותן אנו מברכים כשרואים תופעה מיוחדת. על ראיית ברק או נער אדיר מברכים עושה מעשה בראשית. הים שנגלה לפניך לפתע מברכים שעשה את הים הגדול. את ראיית קשת וענן תברך זוכר הברית ונאמן בריתו וקיים במאמרו. וכך יש גם ברכות שמיעה על דברים מיוחדים ששמעת, וברכות על מצוות וברכות על האוכל הבא אל פינו. בכלל הלכה דורשת מהמאמין להודות לבורא עולם די הרבה, ובצדק לדעתי יש על מה. בין הברכות הראייה יש גם ברכה מיוחדת לנשיא, ברכה שנשענת על הברכה שיוחדה בזמנו ליהודי הרואה מלך מישראל. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחלק מכבודו לעיריו אמן. אמן. כבוד הנשיא, הקבוצה שמבקרת אותך היום היא המנהיגות הרוחנית של כמעט 2 מיליון יהודים בעולם. יש בינינו רבנים ורבות מארצות הברית, מקנדה, מארגנטינה, ממקסיקו, מקוסטה ריקה, מאנגליה וכמובן מישראל שמייצגים 1,700 רבנים מהעולם כולו. היהדות המסורתית הקונסרבטיבית מייצגת יהדות פתוחה, ליברלית, שוויונית, אומנית, יהדות שמכבדת את האיש ומכבדת את האישה. יהדות שלא מפחדת לשאול שאלות, אבל גם לא מתביישת כשצריך לדבר בסימני קריאה. היהדות המסורתית נאמנה להלכה היהודית, אך מאמינה שבתוך גדרי ההלכה ראוי לו לכל דור ודור להטביע את חותמו ולחדש את חידושיו. אדוני הנשיא, אנו מודים מקרב לב על שהזמנת אותנו לביתך. ואני עכשיו מתכבד להזמין את הרב ג'רי סקולניק, רב קהילת פורסט היל ג'יוויש סנטר בניו יורק, איש רב פעלים, מנהיג אמיתי ואיש מאוד מוערך על ידי קהילת הרבנים בעולם כולו, וגם כן מכהן כנשיא כנסת הרבנים, רב ג'רי סקולניק, בבקשה. כדאי להוריד קצת את הקירור. אני חושב שיותר מדי קר כאן, לא? לא קר לכם? כדאי קצת להוריד את הקירור. לא, לא. כן, לי לא, אבל אני רואה כאן אנשים. כן. תודה רבה, מאוריסיו. כבוד נשיא מדינת ישראל, מר שמעון פרס, הרבנים מאוריסיו בלטר וסטוארט ויינבלט, שהם יושבי ראש הוועידה שלנו פה בירושלים, רבנים מכובדים, מנהלי התנועה המסורתית, חבריי, גבירותיי ורבותיי, לרוב, העבודה שמעסקת אותי כנשיא כנסת הרבנים היא שגרתית ואדמיניסטרטיבית ולא מיוחד במינו מבחינת הזכות להתעסק בה. אבל מדי פעם ופעם בא לי הזדמנות או לעשות משהו או להשתתף במשהו שאני יודע שאזכור כל חיי. בוועידה שלנו באטלנטה לפני שנה זכיתי לפגוש ולדבר עם סגן נשיא ארצות הברית ביידן לפני נאומו, ואת זה בוודאי אזכור. לבקר בבית הלבן ולדבר עם הנשיא אובמה היה מרנין, וכשפגשתי את נשיא צרפת השנה בארמון אליזה לפני מספר חודשים עם הקונפרנס אוף פרזידנטס, הרשיתי לעצמי להרגיש 5 דקות כאדם חשוב.
אבל זה עבר. אבל הבוקר בא לי להציג בפניכם את נשיא מדינת ישראל שמעון פרס, אחד מגיבורי האומה האמיתיים. ומה שאני מרגיש עכשיו קשה לי להביע, זה כל כך מעל ומעבר. במשך כל השבוע שעבר ניסיתי למצוא את המילים הנכונות שיתאימו לרגע המיוחד הזה, ואני צריך להגיד שזה היה די קשה. אני גם מודה שכשהסתכלתי בקליפים ביוטיוב של הנשיא קלינטון מדבר לך וברברה סטרייסנד שרה לך, קינאתי והתייאשתי. הדמויות הגדולות ביותר בעולם הפוליטיקה והבידור קדמו לי לשבח את הנשיא, מה אני ומה צדקתי. החלטתי שמה שיש לי, שאינני חושב שיש להם, זה היכולת למצוא את הטקסט הנכון מהמסורת שלנו שמדבר לרגע הזה באופן ישיר ובהיר. ומתוך ההבנה הזאת עלה על דעתי הפסוק מספר משלי, פרק חפטט פסוק י' ח', שאומר באין חזון ייפר העם. בלי חזון מפותח, יכולת העם להישאר מגובש כאחד, כגוש חזק מבחינה חברתית וישותית, היא די מסופקת. החזון מוביל אותנו הלאה, קדימה, ומייחד אותנו ככל האפשר למרות השינויים שבינינו. בלעדיו אנחנו מתרכזים רק על הצרכים הפרטיים שלנו, וצורכי העם נעשים משניים. לו ניסיתי לקרוא לכם רשימת ההישגים של הנשיא פרס בתור עבודתו למען העם היהודי, היה נשמע כמו הסיפור של העם היהודי מתקופת השואה ועד וכולל תחייתו פה במדינת ישראל. ראש ממשלה לשעבר, שר ב-12 ממשלות, כולל שר הביטחון שהחליט על מבצע אנטבי, זוכה לפרס נובל לשלום עם ראש הממשלה יצחק רבין זיכרונו לברכה, ועוד ועוד. זה לא רק מרשים, זה בלתי יאומן. אבל בכל זאת ברור לי שהישגו הגדול ביותר של שמעון פרס לא נמצא ברזומה שלו, אלא ברצון העצום שלו וכוונתו להמשיך למרות הקושיים, ולפעמים אפילו השכל וההיגיון, לחלום חלומות גדולים על זמן יותר טוב, במיוחד למדינת ישראל. במשך 90 השנה שעברו לא היו חסרים לנשיא פרס קושיים ומכשולים בחיים. הוא טעם גם ממתיקות הניצחון וגם ממרות הכישלונות, ואף אחד לא היה מאשים אותו לו החליט שדי כבר, שמישהו אחר יטפל בבעיות שלנו. אבל הנשיא פרס לא רק המשיך למרות הקושיים, הוא התעלה עליהם. בפני הווה מאיים, מסוכן ומתסכל, הוא תמיד הצליח להסתכל ולראות מעל ומעבר הקושיים, ולדמיין משהו הרבה יותר טוב, במיוחד לארצו האהובה. מכיוון שעשה כך, הוא גם אפשר לנו לעלות על כתפיו המטאפורים ולראות את מה שהוא רואה. והראייה תמיד הייתה מעניינת ומרענן, וזה ממשיך כך עד היום. אם תרשה לי כבוד הנשיא,
מכיוון שאנחנו קבוצה של רבנים קונסרבטיביים מסורתיים, מייצגים 1,700 חברים מכל רחבי העולם, כולל ישראל, אני חייב להזכיר עוד חלום אחד, שאנחנו מקווים שנזכה להגשים ביחד, וזה פצירת המאבק על הפלורליזם הדתי ושוויון בזכויות ומימון לכל זרמי היהדות. לדעתנו, ואני בתוך תוכי מאמין באמונה שלמה שאתה מסכים איתנו, המכשול הזה מסמל סכנה נפשית, אם לא פיזית, למדינת ישראל, לא פחות משום איום חיצוני. צריכים למצוא פתרון, ומקווים שנזכה לעשות כך ביחד. כבוד הנשיא, במלאת לך 90 שנה, אנו מאחלים לך יום הולדת שמח, ועד 120 בבריאות. תודה מעומק הלב שלא הפסקת לחלום חלומות גדולים, ושלא הפסדת את החזון. עליך אפשר להגיד, עוד לא אבדה תקוותך. ומתוך כך, גם אנחנו יכולים להגיד, שעוד לא אבדה תקוותנו. תודה שפתחת לנו את ביתך לאירוח כל כך מרשים ומכובד. גבירותיי ורבותיי, נשיא מדינת ישראל. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה. כבוד הרב, דבריך מאוד ריגשו אותי, והפסוק שציטטת, אין חזון ייפרע עם, נעשה על ידי חכם שבישראל, שלמה המלך. וזה קראו לו שלמה החכם מהאדם. באמת, תודה מקרב לב. בעניין הפלורליזם, זו עובדה. זה לא עניין שאני יכול לאשר או להכחיש. יש פלורליזם בעם היהודי. אנחנו יכולים להרשות לציין את הפלורליזם, וזה צריך להזכיר, מפני שיש לנו עוגנים משותפים. עד שאנחנו מדברים על הפלורליזם, אל נשכח. מהו הבסיס המאחד, ואני רוצה להתחיל עם הבסיס המאחד. אנחנו יודעים עליו את התשובות על כל השאלות, חוץ משאלה אחת, מי הוא יהודי? אני רוצה להגיד, לפי דתי, מי הוא יהודי, להתחיל בזה. לפי דתי, יהודי זה אדם שדואג שילדיו יישארו יהודים. וזה מה שאתם עושים. בזה אני מצדיע ומברך אתכם. שהילדים יהיו בעלי ערכים יהודיים ואנושיים, מפני שזה העתיד, זה מה שאנחנו צריכים להנחיל. אני חושב שזה מוסכם על כולנו. אני אומר, אתה קונסרבטיבי או רפורמי, לא חשוב. הדבר השני שמוסכם על כולנו, זה הבסיס של העם היהודי, הוא לא רק ארצי, אלא גם מוסרי. אין עם יהודי מבלי לתת את הכבוד העליון לשיקול המוסרי. אני חושב שמכל האטרקציות ומכל השיקולים שישנם, להיות עם מוסרי או אדם מוסרי, זה גם השיקול החכם ביותר, לא רק המוסרי ביותר. אני חושב על זה, אין אף אחד מאיתנו רשות לוותר, להתעלם או לשכוח. ואני חושב שזה חייב מוסכם, וזה גם יש תעודה, את 10 הדיברות.
דוקומנט שנכתב לפני 3,500 שנה, מאז אף אחד לא מצא צורך לשנות אותו. לא זו בלבד, אלא גם הוא הפך להיות לבסיס של הציוויליזציה האנושית. אני חושב שזה הערך השני המוסכם על כולנו. בין אם אתה רפורמי, קונסרבטיבי, לא חשוב. הדבר השלישי, מאוד מעניין, זה הצימאון לדעת. חוץ מהעדפה המוסרית, יש גם מורשת של הרבצת תורה, כי מציון תצא תורה. היה עכשיו ועידה של ירושלים, ועידת הנשיא, היו כ-450 מגדולי המדענים בעולם. באמת הטופ שבטופ. אנחנו לא הזמנו מדענים אם הוא יהודי או לא יהודי, מי שבולט במדע. אני אגיד את זה כאן, נדהמתי לראות שכמעט כולם יהודים. אנחנו לא עשינו שום אפליה ושום ברירה. וכל פעם אני שואל את עצמי, מה התרומה הכי גדולה של עם היהודי לעולם? ותשובתי היא, אי-שביעות רצון. נולדנו להיות עם שאסור לו להיות שבע רצון. מי שמתחיל להיות שבע רצון, אני מתחיל לפקפק ביהדותו. למה אנחנו לא שבעי רצון? מפני שהעולם לא פרפקטי. מפני שעוד לא הגענו לייעוד האמיתי שלנו. וכל החיים אנחנו מנסים, כל אחד וכולנו ביחד, לשפר. אי-שביעות הרצון הזו היא גם המקור לידע והמקור לשינוי, שני הדברים האלה. או מה שאנחנו קוראים תיקון עולם, מפני שאנחנו גם עם עולם. אנחנו עם שהוא לא רק לאום, אלא גם עולם, שני הדברים יחד. אני חושב שזה העוגן השלישית שמאחדת כולנו. אני רוצה להגיד עוד עוגן אחד, וזה רדיפת שלום. צובנו לרדוף אחרי השלום. אנחנו לא מפלרטטים מהשלום, אנחנו מחזרים אחריו. כתוב אצלנו, אני חושב שזה עם היחידי, כתוב לרדוף שלום. מפני ששלום זה דבר חמקמק. ושלום הוא לא פותר את כל הבעיות, הוא גם לא דבר קל, הוא מעורר התנגדות. כדי לעשות שלום, קודם כל אתה צריך לשכנע את עמך. מפני שאם אני אומר שלום, העם אומר כן, צריך לעשות שלום, כמובן. אנחנו מוכנים לשלם את המחיר, כמובן. אבל למה אתה משלם כל כך הרבה? למה אתה מאמין להם כל כך הרבה? לך תסביר איך אפשר למדוד מה זה הרבה, מה זה לא הרבה. כלומר, אתה מוכרח, שלום בנוי על זה, שאתה צריך להגן על האינטרסים שלך, אבל גם להתחשב באינטרסים של זולתך. ואם תרשו לי בפני רבנים להגיד את זה קצת בהלצה, יש שני דברים בחיים שאי אפשר להשיג אותם מבלי לעצום קצת את העיניים. דבר אחד זה אהבה, והדבר השני זה שלום. אם אתה רוצה לראות את כל הפרטים בשני המקרים האלה, יהיו לך בעיות. אבל אם תהיה עיוור, יהיו לך בעיות יותר גדולות. ועל כן, אלה הם ארבעת העוגנים. מאחרי זה כל אחד יכול להיות פלורליסטי. אם יש לנו הסכמה בארבעת הדברים האלה, יש לנו אחדות אמיתית. אולי לא פורמלית, אולי לא עם אסטאבלישמנט, אבל אני מאמין שהאסטאבלישמנט, הכנסיות והארגונים הם שמתיישנים, והערכים הם אלה שהם נצחיים. המבנים והארגונים והשלטונות מתחלפים ועוברים מן העולם. הדבר היחידי שלא מזדקן
זה החוכמה וזה הערכים. הם תמיד נשארים ללא שינוי. כל יתר הדברים משתנים. כל כן אני מתייחס בכבוד עמוק למה שאתם עושים. אני לא חושב שאתם צריכים אישור מאף אחד אחר. אם אתם עומדים על ארבעת הדברים האלה, זה מהות היהדות. היהדות איננה כנסייה, היהדות היא אמונה. היהדות איננה מוסד או ממסד. היהדות היא מרד מתמיד נגד כיפוחו של האדם, כל אדם, שכל אדם נולד בצלם אלוקים. ואת זה אנחנו עם עולם. אנחנו היינו עם הראשון שהתמרד נגד אלילים, נגד אדונים, נגד עבדות, נגד אפליה. ומאז התחילה יציאת מצרים, היא טרם נפסקה. יש עדיין בתי עבדים בעולם. צפון קוריאה זה לא בית עבדים. בלי אכפת שיש בצפון. מה שקורה בסוריה זה לא בית עבדים. מה שקורה לגבי אפליית נשים זה לא בית עבדים. אבל כן אנחנו ממשיכים ביציאת מצרים כדי לצאת מבית עבדים ולהגיע לארץ שיש לה יעד, ארץ יהודה. אני גם רוצה להבהיר לא רק מי הוא יהודי, אלא מהי גם מדינה של יהודים. גם על זה צריך לתת תשובות. גם בחיוב וגם בשלילה. אתם יודעים שהרצל קרא לספר שלו מדינת היהודים, לא מדינה יהודית. מפני שמדינה יהודית יכולה להיות גם כשאין בה יהודים. אם מסתמכים רק על זכות היסטורית, אי אפשר שתהיה מדינה יהודית ללא יהודים או ללא רוב יהודי. אבל כן, גם את זה אנחנו צריכים להבין. כל האטרקציות, בין זה הפעם בונדיסטים שרצו להגן על היהודים בלי ארץ ישראל, או בין אם זה הקומוניסטים שרצו להגן על היהודים בלי אלוהים, או בין אלה שאומרים מדינה דו-לאומית, אלה אינם פותרים או מבטיחים שתהיה מדינת יהודים. ועל כן העניין הזה של פתרון של שתי מדינות, זה לא בשביל לספק את הצד הערבי בלבד, אלא להבטיח את עתידנו אנו. מדינה דו-לאומית לא יכולה להיות יהודית. מפני שאנחנו יכולים להיות מדינה דו-לאומית בלי להיות מדינה דמוקרטית. ותראו לכם פרלמנט, אפילו שיש בו נאמר 60% יהודים, 40% ערבים, יהיה קשה מאוד להיות מדינה יהודית. אבל בוודאי אם לא נפסיד את הרוב. ועל כן, השאלה מה זאת מדינה יהודית, זו מדינה שיש בה רוב יהודי. אנחנו, אסור לנו להפלות עם אחר, אסור לנו להפלות את הגר. אנחנו לא עם שחי על החרב, לא בכוח כי אם ברוחך, לא בחיל כי אם ברוח. וזה לא איזה דברים ככה מרחפים באוויר. אם לא נקשים אותם, רק נדבר עליהם, זה דיבורים. לנו אין דיבורים, אלא יש 10 דיברות. ואף אחד לא יכול להוריד ממנה דבר, לא יכול להתעלם מהדיבר שאומר לו תרצח, או אל תענה ברעך את שקר, כל הדברים האלה, אי אפשר לעשות הנחות כאלה. לא בא בחשבון. אין יהודי ואין רב יהודי שיכול להחסיר את הצווים המוסריים הכלולים בתעודה הזאת. והיא מחייבת לא רק את היהודי הבודד, אלא את העם היהודי כעם. והיום המצב הוא ש
שקצת יותר ממחצית העם היהודי נמצא בישראל, וכמעט מחצית, פחות ממחצית, נמצא בארצות הברית. ואנחנו מוכרחים לחיות כיהודים, קודם כל מבחינת ערכית, מבחינת הערכים, מבחינת התפיסה היסודית של מה זה להיות בן אדם, מה זה להיות בן אדם חופשי, מה זה להיות יהודי שהתחייב לכבד את הערכים המוסריים על פני כל האטרקציות האחרות שישנם בעולם. אני חייב להגיד, אשר לפלורליזם, כל העולם עכשיו מוכרח להיות פלורליסטי. הוא גם משתנה כל הזמן, מפני שזה עולם של ניידות עצומה. ארצות הברית של היום היא לא דומה לארצות הברית לפני 50 שנה. היא ודאי לא ארצות הברית של פרוטסטנטים וכל ההגדרות האלה. היא פלורליסטית. ואני חושב אני לא חושב שאובמה שינה את ארצות הברית. אני חושב ארצות הברית ששינתה בחרה באובמה. ואובמה לפי דעתי עשה קצת תוספת בניסוח של התפיסה האמריקאית שנראית גם בעיניי. הוא אמר דמוקרטיה זה לא רק הזכות לכל אדם להיות שווה, אלא הזכות השווה לכל אדם להיות שונה. כלומר, הדמוקרטיה היא קונצרט של שינויים ולא מחנה של כפייה, כפייה רוחנית, אני מתכוון. ועל כן, היום אני רואה כולנו עריבים זה לזה. קיום מדינת ישראל, גם אם אתם לא חיים במדינת ישראל, אתם חיים את מדינת ישראל. וכמו שלנו אכפת מה קורה לאחיותינו ולאחינו באמריקה, אתם בצדק רוצים להיות משוכנעים במה שקורה לנו כאן בישראל. כפי שאמרתי, אנחנו עם עולם. ואני לא כל כך מתפעל מהדאונטרט הזה, שכאילו אנחנו עם, עם אינטרסים וזה. אצלנו הערכים קדמו לאינטרסים. הערכים קודמים לנכסים. ואני אומר לכם שזה לא רעיון כל כך טוב. אומרים, השלטון משחית, והרבה שלטון משחית יותר, שגם נגיד על הכסף, גם הכסף משחית, והרבה כסף גם כן משחית. אי אפשר להגיד את זה על ערכים. ערכים אינם משחיתים. ואני חושב שאין דבר יותר גדול מאשר להיות אדם הוגן, בן עם, אשר נושא את ערכיו בראש מעייניו. ובתגליו. אבל כן אני מאוד שמח שאתם עושים את הוועידה הזו כאן, שאנחנו יכולים להידבר. ודאי שישנם חילוקי דעות. אני חשבתי שההגדרה של בן גוריון מתאימה לכל מצב, שאסור לעשות כפייה דתית או כפייה אנטי-דתית. דברים צריכים להסתדר בהבנה ובהידבר. ולא אחד יכול לכפות על ראי הוא דבר. גם זה אי אפשר, זה גם לא חכם. ברגע זה, הבעיה המרכזית לפי דתי זה על דמותה של ישראל. אם לא יהיה פתרון, היעדר הפתרון יקבע את גורלה של ישראל. אפילו אם לא נחליט על מדינה דו-לאומית, אלא ניתן שהיא תתרחש, אנחנו מסכנים את החלון היהודי ואת הציון. היא פתרון, איננו פתרון. זה סטיחיה מסוכנת. ואנחנו צריכים להיות בעניינים אלה חדים. זה לא עניין מפלגות. אני אפילו שמח, אפילו נאמר מבחינת ההצהרתית, שגם הימין וגם השמאל
או רבים מהם, לא כולם, הם בת פתרון של שתי מדינות לאום. מדינה יהודית ששמה ישראל, מדינה ערבית ששמה פלסטין. ואני לא מקבל שמישהו מחלק ציונים לערבים, או ערבים מחלקים ציונים ליהודים. אין לנו את הזכות הזאת לחלק ציונים לזולתנו, כי כל אדם נברא בצלם אלוקים. ואני מסתכל בהיסטוריה, לא רק של האירועים של מה שקורה, אלא של ההתפתחויות שלאן הולכים. ואני חושב שגם בעולם הערבי ישנן התפתחויות, יש כ-350 מיליון ערבים, 99 מיליון יש להם כבר אינטרנטים ודברים כאלה. אם ילכו כל ה-350 מיליון, הם ייכנסו לעולם החדש. זה לא עניין של סזון, של אביב הערבי או האביב. יש עולם חדש. עולם שבנוי על מדע, במקום עולם שהתפרנסנו מאדמתו. כשהתפרנסנו מאדמתו, היינו צריכים לחלק במסגרות קרקעיות, טריטוריאליות, לעשות צבא, להגן עליו, וככה נהגנו, ככה היה צריך לנהוג. אבל המדע לא כפוף לכוח. אי אפשר... צבא לא יכול לרבוש חוכמה, צבא לא יכול להגן על מדע, אין דבר כזה, אין לו גבולות, אין לו גם מישהו שיכול לדעת את עתידו. לא מזמן נפגשתי עם פוטין, אמרתי לו, שמע, אתם ניסיתם לעשות מהפכה קומוניסטית, דרך אגב, שבמרכזה היה בזבושניקיות, כלומר אי אמון, אין אלוהים, היות ואומרים שהקיום אלוהים חילק את האנושות, ניפטר מאלוהים ולא יהיה בעיה כזאת. כפיתם על עמכם, ניסיתם לכפות את הקומוניזם, לנין וסטלין הרגו מיליוני בני אדם, שמו מיליוני בני אדם בבתי סוהר, בסוף, פשטו את הרגל, מה יצא מזה. והנה אני אומר לו, תשמע, קם בחור צעיר אחד, בן 27, ששמו צוקרברג, הוא עשה מהפיכה, עד כמה שאני יודע, הוא לא הרג את אף אחד, הוא לא שם את אף אחד בבית הסוהר, הוא לא עשה מפלגה, אני בספק אם הוא קרא את קרל מרקס, ואני בטוח שקרל מרקס לא חזה שיקום בחור כזה ויעשה מהפכה יותר גדולה מהמהפכה הקומוניסטית. אז מה, אתה רוצה להגיד לי שאתם ראיתם את הכל או רואים את הכל מה שעומד לקרות? מה פתאום? מה שאנחנו יכולים לראות זה מה קורה איתנו. אבל אנחנו לא יכולים לצפות מה קורה בעולם. וכדי שנעמוד בשינויים שחלים בעולם, אנחנו צריכים להיות דביקים באופי הלאומי והאינדיבידואלי שלנו, שהוא ביסודו של דבר אופי מוסרי, לא תיאורטי, בלבד. ואלה הם בעצם שני המסרים שרציתי להגיד בפתיחת דבריי, ואמרו לי שיש לכם כמה שאלות שאני ברצון אענה עליהן, ואני שוב מודה לך על דבריך המרגשים מאוד. תודה רבה לכם. יש לנו שתי שאלות, האמת, כבוד הנשיא. השאלה הראשונה נשמע מפיו הרב סטואר ויימלט, יושב ראש משותף של בית כנסת הרבנים. כבוד הנשיא, תודה רבה על החזון ועל המילים האלגנטיות שנתת לנו.
אני חושב על כל מה שראית במשך החיים שלך. עלית לארץ מפולין והבאת איתך המורשת, המסורת, הערכים היהודיים שקיבלת מהבית, ובמיוחד מהסבא שלך שהיה רב. ואני רב ומנהיג קהילה בוושינגטון של מאות משפחות יהודיות. אני רוצה להרחיב על המילים שאמרת, כי אני רוצה שתדע שאני מחנך אותם לציונות, לאהבה ותמיכה ללא תנאי במדינת ישראל. ובכך אני מאמין ומגיש מתוך כל הלב, כמו כל חברי הרבנים היושבים היום במשכנך. אנחנו המנהיגים מרגישים מרוסנים ומתוסכלים מהמצב הקיים שהזכרת, שלא מכירים בתנועה הקונסרבטיבית במדינת ישראל. אז אני רוצה לשאול אותך, האם אתה חושב או מתי אנחנו נוכל לראות שינוי במצב הקיים שמדינת ישראל תכיר בזרמים הלא אורתודוקסיים, על מנת שנוכל לתרום ולהיות שותפים מלאים בחיזוק הזהות היהודית במדינת ישראל, ומה אנחנו יכולים לעשות כדי לעזור לתהליך הזה? שהתהליך נמצא בעיצומו. כבר היום המצב, נאמר, של הסניף הישראלי של התנועה הקונסרבטיבית הוא מצב שונה ממה שהיה, וכל פעם בית המשפט העליון או הכנסת, עכשיו מה זה מדינה דמוקרטית, יש להם זכות מלאה לעמוד על דעתכם, ויש חובה מלאה במשטר דמוקרטי לנהל דיאלוג גם בהיעדר הסכמה. אבל כן, אני חושב שאנחנו נמצאים בתהליך, ואין לי שום ספק שהוא יסתיים בכך, כמו בכל מדינה דמוקרטית, שהיא בנויה מהרשות להיות שונה, במיוחד כאשר ישנו תשתית של להיות שווה. אבל כן, אני חושב ש... אני חושב שאתם כולכם היום מתקבלים כבר בצורה אחרת לגמרי ממה שהיה נאמר לפני 10 שנים. גם מערכת היחסים לאט לאט, אני חושב, הולכת ומתרככת. ואני לא חושב שאפשר לעשות את זה מכה אחת. זה לא ניתן במשטר דמוקרטי. אבל כתהליך אני אופטימי מאוד, ואני חושב שאנחנו נגיע לזכות שווה לכל יהודי להיות יהודי ביסודו. אנחנו לא איזה אוסף של אידיאולוגיות, יש לנו ערכים משותפים, ויש לנו, תמיד היו ביהדות זרמים שונים, ונשארנו עם אחד, ולפי דעתי תלכו בתהליך דמוקרטי, הוא גם יביא לתוצאות. בוודאי שעמדתי ברורה ומפורשת, אבל אין כאן דיקטטורה. תודה. השאלה השנייה, אנחנו נשמע מפיו הרב מרצלו פולקוב, נשיא כנסת הרבנים באזור אמריקה הלטינית ורב בקהילה קורדובה בארגנטינה. שלום, כבוד הנשיא. הרבה מהמשפחות שלנו ב... לא רק בקורדובה בארגנטינה, אלא בכל רחבי העולם, הם עולים לארץ, ויש לנו חלק מהם שהם גיירים, וכשהם מגיעים לפה, למשל, הם, יש להם כמובן לא רק הזכות אלא החובה והכבוד לשרת בצה"ל, וקשה להם כשמגיע את העניין של הנישואים. זה לא רק קשה להם להתחתן מפני מה שאמרת על האהבה והעיניים, וזה עניין קשה להתחתן מפני כל הסכסוך שמתרחש פה לגבי העניין של הגיור עם הנישואים פה. הגיור קונסרבטיבי קשה להם להתחתן במדינת ישראל, ואולי אנחנו רוצים לשמוע ממך כמה עצות או כמה תגובות על העניין הזה, שזה ממש קשה לנו. תודה רבה. קודם כל, אחת ההפתעות הנעימות שלי לגבי ארגנטינה
זה היה לפגוש את האפיפיור החדש בארגנטינה. אני חושב שב-2000 השנים שמאז קיימת הנצרות, לא היו יחסים כאלה, נאמר בין רב לאפיפיור, כמו שיש עכשיו, שיחד כתבו ספר, ויחד מדברים בצורה יוצאת מן הכלל. אגב, אני מאוד מאוד התרשמתי מאישיותו. הוא אדם צנוע באמת, ללא משחק. ואני רוצה להגיד, אני מאוד מאוד שבע רצון שהיחסים בין העולם הנוצרי לעולם היהודי עלו לדרגה נוספת. אני גם חושב שיש לזה השלכה רבה מאוד על יחסינו עם אמריקה הלטינית, שהיא ברובה קתולית. והאפיפיור הזה הכניס רוח חדשה, רוח טובה, בעולם הנוצרי. עכשיו תראה, העניין הזה של נישואים גיור איננו נוגע רק לעולים מדרום אמריקה, הם אפילו יותר חריפים לגבי עלייה מרוסיה. שם יש 300 אלף איש שצריך להחליט מה יהיה איתם. ואני יכול לנחם אותך אותי שזה הפך להיות לבעיה ישראלית ולא רק בעיה בין ישראל לבין התפוצות. ואנחנו מחפשים כולנו פתרון ומוכרחים למצוא פתרון לשמור מצד אחד על הרדותו של העם היהודי, אבל גם לא להתעלם מהאירועים שעברו עליו. היום קשה מאוד לזהות למשל את שושלת היחסין של יהודי מרוסיה או מקזחסטן או מאזרבייג'אן וכדומה. על כן הנושא הוא על השולחן, ולפי דעתי כולנו צריכים להתגייס ביחד, למצוא פתרון, לא לדחות את זה, ולמצוא פתרון עד כמה שרק אפשר מוסכם. ואני בכלל חושב שיש דברים שצריך לחפש הסכמה לפני שמחפשים הכרעה. עדיפה בעיניי הכרעה שבאה מתוך הסכמה מאשר הכרעה שתביא לפילוג. ואני מאמין באמת ובתום לב שאם ישבו מספר חכמים מכל הצדדים, אני חושב אגב הריכוך הזה בכל המקומות. היום לא רק היחסים בינינו לבין הנוצרים השתפר, אלא גם בתוכנו. יש הרבה יותר נכונות, הרבה יותר הידברות. ואני מקווה שהעניין הזה יבוא לפתרונו. אנחנו לא יכולים להשאיר את זה כשזה. ותשמע, זה נס שקרה לנו, שבאו יהודים מברית המועצות. אז מה, כאן נחרים אותם? מישהו מלא על דעתו, ועל כן זה נכון לאורך כל הדרך. תרשו לי לספר לכם סיפור קטן קצת, לששע. ב-1961 ביקר דוד בן גוריון בצרפת, והנשיא דה גול עשה לו ארוחת צהריים. ארוחת הצהריים אמר, ישראל זה נוטר עמי, נוטר עליה, ישראל זה הידית שלנו, ובעד הברית שלנו, יוצא מן הכלל יפה. אחרי זה הוא הזמין את כולנו לגן של האליזה, היום שמש פריזאית נהדר, והיו שולחנות קטנים, סביב כל שולחן ישבו ארבעה אנשים, לשתות תה אחרי הצהריים. השולחן המרכזי היה בן גוריון, דה גול, והיו עוד שני יהודים, אחד שנשאר יהודי והשני שהמיר את דעתו. היהודי השני הייתי אני, והיהודי השלישי היה דברה, שהסבא שלו היה רב, אבל הוא התנצר. אז היינו סביב השולחן שלושה יהודים, ממוצא יהודי וגוי אחד.
ככה כתוב ליבו של דגול, הוא פנה לבן גוריון ואומר, אדוני ראש הממשלה, תגיד לי מה עם חלומותיך הכבוסים? מה אתה באמת רוצה? תגיד לי, אני לא אספר לאף אחד. אומר, אני יודע שאין לכם מספיק אדמה, אתה רוצה קצת סיני? אתה רוצה קצת הרי מואב? תגיד לי, אני לא אספר לאף אחד. אני יודע שאין לכם מים, אתה רוצה קצת ליטני? תגיד לי, אני לא אספר לאף אחד. אני רוצה לברכה של בן גוריון. בן גוריון יכול היה להיות סרקסטי, אבל הוא תמיד היה אדם תמים. לא הייתה בו טיפת ציניות. הוא לא שיקר. בן גוריון הסמיק כמו ילד קטן. הוא אמר לו, אדוני הנשיא, אילו היית שאלת אותי את השאלה הזו לפני 20 או 30 שנה, הייתי מן הסתם אומר לך איזה מפה יש לי ביד, בלב. אבל תשאל אותי היום מה אני רוצה באמת? הוא אמר, עוד יהודים. דגול היה מזועזע. הוא אומר, עוד יהודים? בשביל מה? הוא כל כך לא הבין את העניין. והוא התחיל, היו שם כל האורחים, אחד אומר, קוב ונזסיק, הוא היה שר החוץ, גימולי היה סגנו, ונזסי התחיל לסוף את כולם. אני קמתי לעזור לו, הוא אומר, לא, לא, אתה ראה, עכשיו. כולם התאספו, ודגול אמר לו, להם בתדהמה, אתם יודעים מה החלום הנסתר של ראש ממשלת ישראל? עוד יהודים! הוא היה מזועזע מהרעיון. אז אמר לו, מאיפה הם יבואו? דגול. אומר בן גוריון, מכל המקומות. מה זה מכל המקומות? יבואו מדרום אמריקה? כן. יבואו מאמריקה? בן גוריון שוב, כן. אומר דגול, ויבטאו על הקדיאקים שלהם, על הקדילקים שלהם? אומר בן גוריון, כן. מאיפה עוד? ואז בן גוריון עשה פופה, אומר, מצרפת. דגול שמע, נהיה חיוור, אומר, מצרפת? האם יש כבר יהודי אחד שעזב את צרפת ועלה לישראל? אני אומר, כן. שואל מי זה? אומר, רוטשילד. אומר, אומר, רוטשילד הוא אוסטרי. יש עוד מישהו? אומר, כן. אומר, מי? אומר קרמיה, קרמיה זה האדם שיסד את מקווה ישראל, הוא היה שר המשפטים של צרפת. הוא אומר קרמיה, כולם ידעו שהוא טיפש. ובן גוריון מושאל הלאה, מאיפה עוד? אומר לו בן גוריון, מברית המועצות, מרוסיה. הוא אומר, מה? הקומוניסטים ייתנו להם לבוא? הוא אומר לו בן גוריון, אדוני הנשיא, המשטר הקומוניסטי אולי המשטר הפחות אינטליגנטי שישנו בעולם. אבל הוא מייצר אנשים אינטליגנטים ביותר. בסוף הוא אומר, האנשים האינטליגנטים יפילו את המשטר הלא אינטליגנטי, ואז היהודים יבואו לישראל. זה היה לפני 50 שנה. עכשיו תגידו לי, עכשיו שהם באו לישראל, מה נגיד? שיחקו. הלא הם באו לישראל נשאים יהודים. זו הסיבה. ובאו מארגנטינה נשאים יהודים. ואני לא אומר שכל... אין מצווה בישראל. אבל זו בעיה של כולנו, ולא רק נאמר של יהדות ארצות הברית. ואנחנו מוכרחים לפתור אותה, וצריך לפתור אותה בצורה הוגנת ומכובדת, וגם לא לדחות, מפני שבנפשנו הדבר. זו תשובתי האמיתית. אני רוצה להזמין את הרב סטיוארט וימבלט לתת לכבוד הנשיא הצהרה של הארגון שלנו על 65 שנה להיווסדה המדינה.
כבוד הנשיא, איך אפשר להודות לך על הביקור החם הזה בביתך, על פתיחת הלב שלך והמילים וההשראה שנתת לנו. שמעתי פעם כשנשאל אחד מהנשיאיה הראשונים של מדינת ישראל מהי המשמעות של נשיא מדינת ישראל, הוא השיב, התפקיד של הנשיא היא להיות סמל של המדינה. ובכן, להיות סמל של המדינה. ובכן הוא אמר, אני מסמל. כבוד הנשיא פרס, אתה מסמל, מייצג, ויותר מזה, אתה חי את השאיפות, התקוות, התכונות והמעלות הטובות של עם היהודי. ובכן, אתה גם מנהיג האהוב בעולם. כבוד הוא לי לתת לך היום, באירוע ההיסטורי הזה, הצהרה זו של כנסת הרבנים. אנו מזכירים שמתחילת דרכנו, התנועה המסורתית הוקמה כתנועה ציונית, שמבטאת תמיד אהבה, תמיכה ומרכזיות התפיסה של בית לאומי בארץ ישראל. אני מאחל ואנו מאחלים לך מזל טוב, בריאות ואריכות ימים מאושרים. בבקשה. אמרתי לו שאלה. אני מתכבד להזמין את יושב ראש כנסת הרבנים העולמי הרב ג'רי סקולניק ומנכ"לית כנסת הרבנים העולמית הרב ג'ולי שונפלד להגיש מתנה לכבוד הנשיא. אני רוצה להזמין את חברי אדמיניסטרטיב קומיטי של רבי ניקל הסמל להתקרב לתמונה וגם חברי בד הפועל של התנועה המסורתית. המפגש. אני מבקש מכל הנוכחים להישאר במקומות. נא לתת לכבוד הנשיא לצאת מהאולם. תודה רבה.